הנושא של חקלאות בכת גינוסר, הענף העיקרי המוביל הוא ענף הבננות. בננות יש לנו 1,300 דונם, שזה למעשה הקיבוץ הגדול ביותר שיש לו הכי הרבה דונמים בתור קיבוץ בודד. שלא יודעים שבננה זה בעצם עץ נחשב, לא עץ, אין לה גזע. אחרי שנה היא כבר נותנת פרי. אפשר להשתמש בגלל שזה עץ ולא עץ. 40-50 קילו לפחות. כל הפרי הולך לישראל, ישראל ועזה. אין ייצוא של בננות. זה השיטה שאנחנו שולחים לעזה. לא מתעסקים עם מיכלים כי שום דבר לא חוזר משם. זה הכל חד פעמי. חיטה זה בעצם שטחים של מחזור של הבננות. אנחנו מגדלים כמה שנים חיטה ואחר כך חוזרים עם בננות. תוכניות לעתיד, השנה אנחנו נוטעים קצת יותר שטח, בערך 200 דונם. שהיה הפרדס, איפה שחיצלנו את הפרדס, על מנת להצעיר את המטעים, זאת אומרת שנוכל לחסל שטחים ותיקים ולקבל שטחים יותר צעירים ויותר חזקים. הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה, היטיב בהרכבה. הוחלט ונלקח השיבולת, תרכיבו החרבות, חברה המערבולת. יצא נחל השדות, הנחל השדות, אור הכרוב ואור הדרת, עגבניה לכידון. אור הנחל מסחרר את אורח השעור הצלות, אור הטנק רתום לפרד, אור הסיירי הטור. אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות. יקום חיה למשך זרע וחקלאי יקרא אל בור. יש נחל שיודע הרע לזרום כדי לתת יבול, כדי לתת יבול. זה פירושו של משק עזר, ככה ייכתב בדוח. כל השקעה של צנור וגזר היא השקעה לזמן ארוך, רק אל תעשה לברוך. אור הכרוב